תשמע, חוץ מלשים את השלט סגור, לא הייתי פה מעל 70 יום. אורי אוחנה מגיע הבוקר הישר מיחידת השריון בגבול הצפון. הוא קיבל אפטר לכמה שעות בלבד לטפל בעסק. המקום הזה, בשבילי זה איזשהו הגשמת חלום, משהו שרציתי לעשות הרבה מאוד זמן, ועד שהגעתי והצלחתי בעצם לעשות את זה. עכשיו החשש הוא אמיתי, אם נמשיך עם החלום או שהגיע לקיצו. רק של חודשיים, של יותר מחודשיים. אני לא יודע אם יש יותר אבק עליי פה אבל. אורי פתח את החנות ובר היין בעיר התחתית בחיפה לפני 2.5. הוא השקיע 100,000. בגיל 38 הוא כבר נגרע מהמילואים, אבל ב7 באוקטובר התקשר למ"פ והודיע שהוא מתייצב. הפגזים של הטנק יותר כבדים. חד משמעית. היי, מה העניינים? זה אני. אורי יצר לעצמו מוניטין בקרב חובבי היין בחיפה, אבל מרגע שנפתחה המלחמה הוא סגור. העסק די מבוסס על הנוכחות, על הידע המקצועי שלי. עזרה בלהתאים את היין ללקוח, להבין את הצורך של הלקוח, מה הוא מחפש. בלעדיי למעשה אי אפשר להפעיל את המקום. למרות שהעסק סגור ואורי במילואים כמעט 3 חודשים, הוא צריך לשלם שכירות, ארנונה, חשמל למקררים של היין, וזאת רק ההתחלה. סחורה שקניתי למשל בספטמבר, התשלום עליה, אם זה שוטף 30 או 60, התשלום יהיה בנובמבר. עכשיו, בנובמבר אין לי מחזור, אני סגור, המחזור 0. אבל התשלום על הסחורה מאז עדיין יורד. וזה מצטבר, וזה כל חודש הולך וגדל. הוא נאלץ לפטר את 5 העובדים שלו, קיבל היום את האפטר כדי למכור את כל המלאי, לצמצם נזקים, לשלם את החובות הקיימים. Start cleaning up and making the place look decent again. העובדים לשעבר הגיעו לעזור בהתנדבות, כי לא ברור מתי, ואם בכלל, העסק ייפתח שוב. באמת יש דילמה. ביום שאחרי זה שווה את המאמץ, לנסות לפתוח מחדש. זה לפתוח את העסק מאפס. לקוחות לא חיכו לי, הם כבר מצאו את המקומות החדשים שלהם, וזה גיוס של צוות והכשרה של צוות מחדש. ויקח לי כמה חודשים טובים להניע מחדש, להגיע לאותם מחזורים שהייתי לפני המלחמה. כמה חודשים אתה אומר? לפחות. כמה זמן לא היית פה? מ-7 לחודש. מ-6 לחודש, האמת היא. לא צריך להגיד איזה חודש. החיים של כולנו נעצרו באותו בוקר, ונדמה כאילו מדובר בחודש אחד ארוך שמסרב להיגמר. הכל מטפטף, מלוכלך ועצוב, עסק לא עובד. עדי בלק הקים לפני 15 שנה עם שותף חנות למכירת דגים בנמל תל אביב. אחרי משבר הקורונה והחובות הוא קנה את החלק של השותף, הפך לבעלים יחיד. העסק הצליח מאוד, בעיקר בסופי שבוע היה מפוצץ כאן. לקוחות השאירו לי פתקים. זה עושה אותי מבסוט. בלוקי זה הכינוי שלי, חולה עליך. בדרך כלל זה ההזמנות של הלקוחות, ואנחנו מוצאים את המשלוחים דרך זה. תודה שאתם שומרים עלינו. כל מיני פתקים נחמדים. הוא בן 44, מתנדב במילואים, רס"פ בשריון. באותו בוקר יצא מהבית ומאז העסק מושבת. בדרך כלל אני או מגולח או עם קצת זיפים. אבל בפודרה של הטנקים, הפודרה מייבשת לך את הצורה, אז עדיף ככה שלא יתחילו להתקלף לי כל הפנים. אשתי די התאהבה בזה, אני לא יודע אם אני אוריד אותו. בדרך כלל כשהיה בחופש ובמילואים האחים שלו תפעלו את העסק. המפגש, 3 המוסקיטרים. אבל עכשיו כולם, עדי ושני אחיו במילואים. אני לא חושב שמישהו תיאר לעצמו שאנחנו נגיע למצב של 80, 90 ו-120 יום. מאיפה האזרח הקטן כמוני יכול להתמודד עם זה, אני לא יודע. אמנם את השכירות בנמל דחו לו, אבל גם עדי עובד שוטף פלוס. כלומר, על הדגים שקנה לפני המלחמה הוא היה צריך לשלם לספקים באוקטובר ובנובמבר. נסגרתי בתחילת אוקטובר. אני על 0 הכנסות. אז אין לי את היכולת בכלל להתחיל להזרים להם את הכסף הזה. זו ההודעה ששלחתי, התשיעי. כשיצא למילואים ביקש מהספקים לא לפדות את הצ'קים, לחכות. חלק גדול הסכימו, אבל
אני רגע לפני כניסה לעזה, שאני גם צריך לעזוב את הטלפון ולהשאיר אותו פה ולהתנתק, מקבל מכתב התראה מספק, שבמידה ואני לא משלם לו X, Y, Z, תוך כך וכך וכך וכך, הוא מתחיל את כל ההליך המשפטי, החל בהוצאה לפועל, ואמה ודוניה וזה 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 וזה. כן, קשה להאמין, אבל ככה זה קרה. דווקא מחברה גדולה שהוא עובד איתה שנים, הגיע מכתב רשמי דרך עורך דין, ממש רגע לפני שנכנס לעזה. אינכם נדרשים בזאת לפרוע חובכם הנ"ל, כאמור בסעיף 1 לעיל, תוך 5 ימים ממועד מכתב זה, בצירוף 250 ש"ח הוצאת מכתב. ואם לא תפרעו חובכם כאמור, הורתה לי מרשתי לנקוט כנגדכם בכל ההליכים המשפטיים לשם גביית החוב, לרבות הליכי הוצאה לפועל. ומה אתה עושה באותו רגע? ואני באותו רגע מאבד את זה, אומר לחבר'ה שלי, תראו מה קורה במדינה הזאת, אנחנו פה והם פה. עדי שלח בתגובה הודעה צינית. הכי חשוב זה ה-251 ש"ח. והסברת להם את זה שאתה במילואים? והסברתי להם את זה, והם יודעים שאני במילואים, והם יודעים הכל, וזה כרגע לא מעניין. מעבר לחובות, גם עדי מודאג שהלקוחות ינדדו לחנויות אחרות עד שיחזור מהמלחמה. אבל אין לו שום ספקות. אתה אדם בן 44 עם משפחה, וצריך לדאוג למשפחה. בכל זאת לא עולה לך בראש המחשבה בשביל מה אני עושה את זה? ממש לא. עצם זה שאני בצבא, אני דואג למשפחה. האדם שחושב רק על הנקודה הצרה הזאת עכשיו שלו, של הצרה הפנימית הקטנה שלו. אבל זה חתיכת צרה. זו חתיכת צרה, אבל יש סדר עדיפויות בחיים. יותר מלחיץ אותי החיילים שנלחמים בעזה מאשר החשבון בנק של עדי כרגע. עד הסוף, בדיוק. ונשימה החוצה, ולהרפות. הגעתי למצב של דילמה ממש ענקית. מה אני עושה קודם? את העסק שלי, שהוא במצב של קריסה כרגע. מצד שני יש מלחמה, ואני כאילו, אני לא רוצה לעזוב את החברים שלי, אני לא רוצה לעזוב את המשימה הזאת. בחודשיים וחצי הראשונים של המלחמה רותם לא עבד כלל אחרי שגויס ב7 באוקטובר לחטיבת החרמון. בטן מוחזקת? הוא פתח את הקליניקה לפני שנה וקצת. אולי. רק לפני החגים יצר מעגל לקוחות יציב והחל להרוויח, אבל אז גויס למילואים. מהר מאוד רותם מבין שכלכלית הוא בצרות. ממש בתחילת המלחמה קראתי, אני כאילו לא יכול לשלם שכר דירה, כי לא היה לי הכנסות, כי כל הטיפולים שלי התבטלו. אז עזבתי את הדירה, חזרתי לבית של ההורים. תסובב ראש עליי, בדיוק. במילואים קצת טיפל בחבר'ה, במקביל חתך הוצאות באגרסיביות. בתקופה כזו הוא אומר אין אפילו כסף לתקן מזגן מקולקל ברכב. רותם פנה בתחינה למפקדים שלו. הגעתי ממש לסיטואציה שאני אומר להם, תקשיבו, אני חושב על או לסגור את העסק או לעזוב את המילואים. זה כאילו, אני לא יכול להמשיך ככה. כאילו, זה גם המוח מוצף במידע ובדאגות ובפחד, ובמיוחד שאתה בלחימה, כאילו, אתה לא רוצה להתעסק בדברים האלה. אבל המוח כאילו יודע יש את היום שאחרי. התחיל לדחוף את הכתף למעלה. הוא הגיע לפשרה עם המפקדים. 10 ימים בצבא, 10 ימים בבית לסירוגין, אבל... זה פתרון שאני לא אצליח להחזיק אותו באמת לאורך זמן עכשיו. מישהו עכשיו אומר לי, אני לא יכול היום, אני לא יכול להעביר אותו לשבוע הבא, כי אני בצבא. אז אני אומר לו, בוא ניפגש עוד 3 שבועות. אנשים פשוט לא ירצו לבוא. בסוף, אני לא יודע אם תהיה לי פרנסה ביום אחרי, וזה מפריע לי לעשות את המשימות שלי. עברו כמה ימים טובים. מה שהייתי בלי נעליים. בינתיים, בחנות היין בחיפה, אורי עובר לאזרחי לקראת מחירת החיסול. תענוג. הוא לא יודע שחנוך דאום קרא בפייסבוק לתושבי האזור להגיע, לנסות להציל את החנות שלו. יותר מינרלי, גם קצת יותר מלא. אבא ראה את הפוסט, אוהבים גם יין וגם לעזור, אז באנו. השמועות על מותו של הביחד הישראלי היו מוקדמות מדי. אי אפשר שלא להתפעל מההתגייסות של אזרחים פרטיים. מכפר סבא. במיוחד? במיוחד. וזה יום ההולדת שלי היום. מזל טוב. תודה. יש לי הרבה אלכוהול לשתות. הבת שלי שלחה לי הודעה דחופה, גש מהר, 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 לרוץ לקנות כדי לתמוך במאמץ המלחמתי שלנו. 700 עגול. מרגש מאוד, משמח מאוד. קצת נותן אוויר לנשימה לבינתיים. כן, כמה שעות אחרי תחילת המכירה, המדפים שהיו מלאים התרוקנו לגמרי. רק שלמחרת אורי חזר לצבא והמלחמה כבר 3 חודשים ולא רואים את הסוף. זה פלסטר, זה זמני, זה לצמצם את הנזקים שהיו. לאורך זמן אני עדיין מודאג. היוזמות האזרחיות מרגשות ומחממות לב, אבל הן לא יכולות להגיע לכל אלפי העסקים.
הן לא תחליף למדיניות הממשלה. התוכנית שנציג בפניכם כבר היא הגדולה ביותר מאז קום המדינה. תוכנית שלמה בהיקף שנתי של 9 מיליארד שקלים. בשבוע שעבר הציגו שר האוצר ושר הביטחון מתווה סיוע שאפתני למילואימניקים. גם נתניהו בדברי הפתיחה בישיבת הממשלה התגאה. 9 מיליארד השקלים שאנחנו העברנו ללוחמי המילואים, לאנשי המילואים ולמשפחותיהם. רק שבניגוד לדברים הנחרצים האלה, הכסף עוד לא עבר. לא ברור מה המקור התקציבי ל9 מיליארד האלה, ויותר מכך... לקחתי את המצגת שהציג שר האוצר, העליתי את כל ההטבות לקובץ אקסל, בהתבסס על כ-300,000 חיילי מילואים שחלקם הולך לשרת מספר רב של חודשים. הסכום שיצא לי עומד על כ-25 מיליארד שקלים. אבל שר האוצר דיבר על 9 מיליארד. איך אתה מסביר את הפער הזה? או שמישהו לא חישב נכון את המספרים, או שחלק מחיילי מילואים פשוט לא יקבלו את ההטבות. בכל מקרה, הפער הוא כל כך משמעותי, מה שמעלה את החשש שהעבודה שנעשתה על המצגת היא לא מספיק רצינית. וצריך לזכור, חלק גדול ממה שהבטיחו סמוטריץ' וגלנט דורש חקיקה ב3 קריאות בכנסת, ורוב התוכנית תלויה באישור תקציב המדינה לשנת 2024, מה שיקרה רק לקראת סוף פברואר. למילואימניקים שכרגע נמצאים בעזה או בגבול הצפון, אין זמן לחכות לפברואר 2024, ואין להם את הסבלנות להמתין ל3 קריאות שיעברו או אולי לא יעברו, ולתוכנית שאנחנו לא יודעים מהי. המילואימניקים, בעלי העסקים, קורסים כרגע. הם צריכים פתרונות כרגע. מהמדינה כמדינה, אני לא מצפה לשום דבר. לא מצפה. אם אני אצפה, אני אתאכזב. אני התאכזבתי מהם מספיק. אבל קיבלת פיצויים בטח. קיבלתי פיצויים שלא סוגרות לי את הריביות של ההלוואות שהמדינה שכנעה אותי לקחת בערבות המדינה בקורונה, שאף אחד לא תיאר לעצמו שהריביות יגיעו לאן שהם יגיעו, והיום אין לי איך לממן אותם. כלומר, עכשיו אתה משלם את ההלוואות של הקורונה עדיין? בוודאי. אני ברמה כזאת רציתי לכתוב את הצ'ק שהם נתנו לי ולהחזיר אותו לשר האוצר. בדרך כלל יש פה דגים. היום מה שיש פה זה סק"שים לחיילים, שירותים כימיים למאהלים שלהם, מנות קרב, רצועות קשירה. אפילו הרכב של העסק של עדי מגויס לתפקידו כרס"פ בשריון. הוא נפרד מאיתנו בדרך חזרה לעזה. נתראה בהפוגה הבאה. נתראה. וצריך להבין, המילואימניקים האלה מייצגים אלפי אנשים שיצאו למלחמה כדי להגן על הבית. הם רוצים להמשיך להילחם למען המדינה. אבל כשצה"ל אמר לחלק מהמילואימניקים להיערך לשירות לסירוגין של שנה, הם רוצים יותר מהבטחות. מאוד חשוב לי לשרת, אני מאוד מאוד יודע שזה הדבר הכי חשוב שכרגע אפשר לעשות, אבל אני קשה לעשות את זה בראש שקט. למה אני צריך גם להקריב את עצמי בשביל המלחמה הזאת, וגם אחר כך כאילו לשלם את המחירים?